שבוע טוב ומבורך, חודש טוב, חודש ניסן. בניסן נגאלו, בניסן עתידים להיגאל. השנה, בכלל ברוך השם, יש לנו כאן סימנים שניגאל בניסן. יש לנו בחירות, We want. משיח now. בעזרת השם. שיהיה, כן, נכון, היום. אז שיהיה לכולם חודש טוב. אני רוצה היום לדבר כמה מילים. באמת, אני חושב שכל אישה יקרה שיושבת כאן, תבין את הרעיון שאני רוצה להגיד היום, עולמות. עולמות. אני אפתח בסיפור קטן שתבינו למה אני מדבר. סיפור מדהים. ביום חמישי האחרון, חדש, טרי, עכשיו, עוד אף אחד לא שמע את זה. יום חמישי האחרון, נסעתי בבוקר השכם לבקר תלמיד שלי. תלמיד שלי היה אמור לצאת איתי לחוץ לארץ. אני יוצא בעזרת השם השבוע לחול. ותלמיד שלי היה אמור לבוא איתי. חצה את ז'בוטינסקי ביום רביעי בלילה, רכב העיף אותו, לא ראה אותו, ונשכב על הרצפה בניסי ניסים, ברוך השם, שברים, גבס על הרגל, מסתבר שלא יוכל להגיע. נבדוק את זה היום, מחר, איך הוא הולך. רצתי קודם כל ביקור חולים, לבקר אותו בתל השומר. אני מגיעה לבית החולים תל השומר, בשעה מוקדמת מאוד. מה זה מוקדמת? 9. אני מסתובב בכל החניון. מי שמכירה את החניון בתל השומר, 7 קומות. יותר אפילו נראה לי. אין מקום. לא עלינו, עיר. חולים, רופאים, יודע, שיעזור לנו. בעזרת השם, דיברנו על משיח, זה יהיה ריק. מה עושים? מחפשים. אין לי ברירה, אני חייב לחנות את הרכב. פעם הייתי אוטובוסים, היום הסיפורים מהבימבה שלי. ואני מסתובב, לא מוצא. פתאום, אני רואה בצד איזה מכונית, מתניע. אני מהבהב לו, עושה לי, כן, אני יוצא. אבל הוא מרמז לי, מישהו מחכה. אני מסתכל, מי מחכה? מישהו שם מהצד עומד חונה ומחכה. ראה שהוא יוצא, לפניי, צודק. צדק תרדוף. אני מהבהב להוא ועושה לו, ייכנס כבודו, מקום שלך. הוא פותח את החלון, ועמך כולם צדיקים. עם ישראל, קודש קודשים להשם ולתורתו. הוא פותח את החלון, עושה לי, כבודו, אתה צדיק. אמרתי לו, לא. אתה דתי, צדיק. אתה בטח הולך לבקר מישהו כאן, נכון? אמרתי לו, כן. הוא אומר, אז כנס אתה, אני אחפש. אמרתי לו, אבל גם אתה הולך לבקר. הוא אומר, לא, אני עובד באיזה מקום פה, ולא יקרה לי כלום עוד חצי שעה, עוד רבע שעה, הכל טוב. כנס, קודם כל אתה. התפעלתי. אני מגיע אליו, אני חונה את הרכב, הוא עוד שם מנסה לחפש, אני יוצא מהרכב, הולך לכיוון המעליות, אני עושה לו, הוא בתוך האוטו, אני לא יודע שמה רוצה להגיד לך.
תיתן לי ברכה. אמר לי, די, מה, אתה עושה צחוק ממני? אמרתי לו, לא. אני מאמין בברכה שלך, אתה צדיק. יהודי מוותר ליהודי. יהודי מוותר ליהודי, כשזה, לפעמים לחפש חצי שעה חנייה, זה שיגעון. נהיינו ידידים, התחלנו לדבר. אני כל יהודי מדבר איתו, כיף. בסוף עושה סיפור. מי כבודו? מה כבודו? מתחילים לפטפט. הוא אומר לי, ערב זעיד, איך קוראים לך? זעיד? הוא אומר לי, זה ערב זעיד, כבודו, אני... קוראים לי משפחת פלק, גר ברחוב היוגב, רמת גן. פלק, רחוב היוגב. לא מכיר, מאיפה אני מכיר, לא יודע. יהודי שצדיק, אבל... לא דתי. צדיק, אבל צדיק, צדיק. על איך כולם צדיקים. תהיה בריא להתראות, שלום, שלום. נכנסתי לראש פלק, רחוב היוגב. שוין, הלכתי לתל השומר, ביקרתי את ההוא, ישבתי איתו, כיסא גלגלים, ירדנו למטה, קניתי לו חבילה, בסדר גמור. אני יוצא מתל השומר, נוסע למסור שיחה באור יהודה. מסיים שיחה באור יהודה, לא, באלעד, אחרי זה אור יהודה. מסיים באור יהודה, נוסע בשעה 2 בצהריים, להחזיר את הבן שלי משדה התעופה. הבן שלי היה בארגנטינה. היה שם חתונה של חברוסה שלו, בישיבה, חברותה. נסע לארגנטינה, חזר ביום חמישי, אני קופץ. מחנה את הרכב בחניון לטווח קצר שם, בשדה התעופה, ויורד לקבל את הבן שלי. אני מחכה. בכניסה של הבאים, ברוכים הבאים, יש מלא אנשים מחכים, כל אחד לקרובים שלו, בלונים, בלגנים. אני עומד, אני רואה את פלק עם בלונים. לה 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 לה. מה זה? אהלן אחי, מה נשמע? בוא ניהוש, תהיה בריא. מה, גם אתה פה? מה, אתה אחריי? אמרתי לו, כן. נהיינו חברים. מה אתה עושה פה? הבן שלו מגיע מטיול? לא. לא. הבן שלו מגיע מטיול מצרפת, פריז. היה שם בטיול, יפה. נסע עם שתי הבנים שלו, הנכדים שלו, זאת אומרת, אז הוא בא לקבל אותם. בלונים. הבן שלי קצת התעכב, המשפחה שלו יצאה ראשונים. הבן, טוב, נכדים, הלאה, נשיקות, חיבוקים, סבא, נרד, אוהב את געגועים. הילד, אתם מכירים את אלה שמתלהבים? כבר בשדה התעופה פותחים את כל המתנות. אתם מכירים את זה? כבר יאללה, הנה, מה הבאתי לך, מתנות. אני יוצא השבוע, כבר הבת שלי הביאה לי פתק, מה לקנות לה? קניתי כאן פינת הזול, נבוא ניתן לה את זה וזהו. טוב, אל תגלו. נו, מתנות בלגן, פותחים, מסתכלים, אני רואה, ואני ככה עומד ליד, מסתכל, מחייך, יפה, נחמד, משפחה יפה. טוב, הם יוצאים לרכב שלהם. חיכה להם בחוץ לרכב, או עשה, אני יודע. הם יוצאים. השאירו חבילה. ואני אמרתי, הוא יחזור שנייה, אני לא עכשיו ארוץ אחריו שנייה, דקה, נראה מה קורה. חיכיתי כמה שניות, ואני מסתכל, ההוא לא חוזר, בינתיים מגיעה איזה אחת מרשות שדות התעופה עושה, של מי זה? עכשיו, אם אני אגיד לה, מישהו שכח, ישר הם מביאים רובוט כזה, בום, פוצצים את זה. זה מסוכן, זה שדה תעופה ישר. אמרת לה, זה שלי. אמרת, תעמוד ליד זה, אמרת, כן, אני ליד זה, מה, לא ליד זה? אני בשריים. הייתי שלהם, מסכנים, יפוצצו להם, מה? לקחתי את זה, אני רץ החוצה, נעלם. נסעו כבר, לא, טק נסעו. עכשיו אני מכיר את השם. רחוב היוגב, פאק, מיד, אני מרים טלפון, 144, אני שואל, יש לכם משפחת זה וזה, כן,
03, טה-טה-טה-טה, 077, מספר. אני מרים טלפון, לא עונים. חיכיתי רבע שעה, הגיעו הביתה, 20 דקות, שלום. דבר הרב זעיד. הוא אומר, כבודו, אין לנו קשר לרבנים. אמרתי לו, יש לכם קשר. האבא חבר טוב של הרב. אומר, אבא שלי? חוזר בתשובה? כן. מה קרה? אבא, נהייתי דוס. זה לא אומר שאתה צריך לכעוס, מכירים? אדירן. מה? כן. השארתם חבילה בשדה התעופה. מה? טק, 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 יו! אני לא מאמין. אמרו לי, הבן, מחשב ב3,700 יורו. זה יותר מדולר. מחשב ב3,700 יורו, היו מפוצצים להם את זה. בזכות שבבוקר הוא מוותר לי על המקום, בורא עולם אומר, לא תפסיד מזה, רק תרוויח. תקבל מחשב שהבן קנה לאבא, זה מתנה לאבא. 3,700 דולר, יורו. לא יאומן. תראו איך בורא עולם מנהל את העולם. חג פסח, נשים צדקניות, זה חג של אמונה. אני רוצה לשאול כאן שאלה אדירה. כה אמר השם, יציאת מצרים, זכרתי לך חסד נעורייך, אומר בורא עולם, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. אני רוצה לשאול שאלת הצדקת שיושבת פה. תגידו, במדבר זה היה ארץ לא זרועה? אתם קראתם מדרשי חז"ל, אתם יודעות מה היה במדבר? זה היה בית מלון 8,700 כוכבים. רציני? המדרש אומר שהם היו רוצים רגלך לא בצקע. אם היו רוצים שהבגד יהיה מגועץ, לא צריך שום דבר. העננים היו מגעצים את הבגדים. היו מחפשים את הבגדים. מן יורד מהשמיים, כל אוכל שאתה רוצה, קח את זה, תטעם אשפלו. מה שאתה רוצה. בא לך לאוכל הכי טעים בעולם, קובאנה. תבקש ממן, קיבלת קובאנה. מה זה? זכרתי לך חסד נעורייך, תגידו, זה רציני? שואל הרב דסלר? מה זכרתי? איזה מסירות נפש הייתה כאן? מה המסירות נפש? אנשים נמצאים על בורא עולם, מקבלים מן, נרגלך לא בצקע. מה המסירות נפש כאן? עוד לא הבנתי. כל אחד מאיתנו, אם היה בכזה מקום, היה נשאר שם שנים על גבי שנים. מסירות נפש? על מה מדברים? ובורא עולם אומר, זכרתי לך חסד נעורייך, אשריכם. אהבת כלולותייך, לכתך אחריי. ארץ לא זרועה, מן זה לא זרועה. המן מוביל אותם. תקראו מדרשים, חיו כמו מלכים. חשבתם על זה פעם? תשובה, דעו לכם. אדם יכול לקבל הכל, אבל להיות תלוי במישהו קשה לו. יכול אדם להיות, אתם יודעים לפעמים אני מרגיש את זה, אני אתן לכם דוגמה כאן, שתבינו. שמים אותי לפעמים, אני רוצה שבת קהילה. מזמינים אותי שבת קהילה באיזה מקום. כי לכם את האמת, אני כמעט כבר לא יוצא בגלל זה. רק בגלל זה. שלום הרב זעיד, תבוא נגיד דוגמה אני יודע, הרצליה. שבת. אני מגיע. המשפחה שלי לא מגיעה, כי אין לה כוח אשתי כל שבוע. וגם מטעמי שלום בית, היא שם אני פה. היא לא מגיעה, אין לה כוח. אני נוסע לבד. אני מגיע לדירה, מביאים לי הכל בכל מכל כל. הרב מגיע. אוכל, הכל.
אבל אתה חי בבית של מישהו, אתה תלותי. אתה לא יכול, אתה רוצה, אתה לא יכול, אתה תלוי במישהו. אני לא אוהב את זה, זה קשה. קשה. היום אני רוצה, אני אומר, תארגנו לי דירה לבד שקט, עם מפתח שלי שקט, הפינה שלי, לנוח, לזוז. אדם, קשה לו להיות תלותי. כה אמר השם. עם ישראל קיבל הכל, אבל הוא היה בידיים של בורא עולם. הוא היה תלוי בידם של בורא עולם. הסכמתם להיות תלויים? סליחה, מי אמר שמחר יהיה מן? אדם יודע שבחשבון בנק יש לו כסף לכמה חודשים, הוא אומר, בסדר. מי אמר לך מה יהיה הלאה? אבל אדם שתלוי בידיים של בורא עולם, לכתך אחריי. זה חג הפסח. הוא חג של אמונה. הוא חג של להבין שאנחנו אחרי בורא עולם. זהו סוד הניקיונות בפסח. למה מנקים בפסח? למה מנקים? שהבית יהיה נקי? למה מישהו כאן בחנוכה הבית שלו לא נקי? אוי ואבוי. יהיה טיפה לכלוך באמצע שבט, אשתי. מה זה ניקיונות לפסח? אמונה, אמונה. אני רוצה, אומר בורא עולם, לראות כמה אתם מוכנים לעבוד בשבילי. כמה אתם מוכנים למסור נפש בשבילי. להשבית חמץ מבתיכם בכל חור, בכל פינה. אדם שחי על בורא עולם. אתם חייבים לשמוע סיפור. תשמעו סיפור מדהים. וצלצל אל היהודי, אומר לי, הרב זעיד, אני נמצא במעייני הישועה. אמרתי לו, שבתם מים בששון. בית רפואה. מה קרה? הוא אומר, עזרתי לאשתי בניקיון של פסח, עליתי למעלה, שפשפתי, אני על סולם, פק נפלתי. אמרתי לו, זה סימן שלא צריך לעזור לאישה. חס ושלום. פויה. חס ושלום, האישה הצדיקה. בעל שלא עוזר בבית עכשיו. גוואלד, גוואלד. לא יודע מה זה חיי עולם התורה. א' ב', א' ב'. שבין הזמנים, ניסן, בין הזמנים, עוזבים תורה קדושה. חס ושלום לא עוזבים, אבל לעזור בבית, מה זה? הוא אומר לי, הרב זעיד, אני בעיני הישועה. צילום, כל היד, מכאן עד כאן, שבר. גבס. לפני שעושים את הגבס, הוא מפצל לרב זעיד. שלום הרב זעיד, עושים לי גבס ביד שמאל. כבוד הרב יגיד לי, איפה אני אניח תפילין? שאלה טובה. נו? איפה מניחים תפילין? והיה לאות על ידך יד קאה. איפה מניחים תפילין? אז האמת שלפי ההלכה, מניחים בצד ימין. דרך אגב, גם מישהו שהוא שמאלי, בנימין נתניהו, הוא שמאלי. כל המוכשרים הם שמאליים. לא כולם, זאת אומרת, אני ימני ואני... אבל אבל כל השמאלים מוכשרים. ביבי נתניהו מניח תפילין באיזה צד, ימין, תראו כל היום בשטיבל. אמרתי לו, מה אתה דואג? הכל בסדר. גבס צד שמאל, תניח תפילין בצד ימין ועל הראש, הכל מצוין. הוא הולך הצידה, אומר לרופא, דוקטור, תקשיב, היד הזאת יד בורא עולם. צריך מחר להניח תפילין. אני פה לא מסכים גבס. אתה רוצה, שים גבס צד ימין. אתם ראיתם משוגע? רופא אומר לו, מה ימין? בימין אין לך כלום. הוא אומר לו, מעניין, מה אכפת לך? שים לי פה את הגבס. פה אני צריך להשאיר לבורא עולם. אומר לו הרופא, אדוני, אתה לא צריך גבס, אתה צריך פרוזק. זה כדור קטן שמטפל בדברים האלה, בראש. מה נסגר איתך?
איי, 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 איי. אנחנו המשוגעים, הוא המאמין. לכתך אחריי במדבר. לכתך אחריי במדבר. לא שם. חתם לרופא שהוא יוצא, הלך הביתה. הלך הביתה. אשתו אומרת לו, מה עשו לך? הוא אומר, הרופא הוא נורמלי, רוצה לשים היד של בורא עולם. אמרתי לו, לשים כאן, לשים ברגל, מה זה הדבר הזה? אשתו אומרת לו, הבוקר, אחרי נחת תפילין. שמת תפילין, נרגעת, הלך עוד פעם לרופא, זה אולי שבר, זה מסוכן. הלך לקופת חולים, מכבי לרופא, אורתופד, כואב לי, לא סיפר לו שהוא היה. כואב לו? צילום. צילום. עושים צילום, אומרים לו, תשמע, זה לא בטוח שבר, זה אולי סדק, לא חייב גבס בינתיים, שים קיבוע קטן ונראה עוד יום-יומיים. שם קיבוע קטן, לא תאמינו. הוא מצלצל אליי אחרי יום, אומר לי, הרב זעיד, בריא ושלם. היי, לכתך אחריי, לכתך אחריי במדבר. שיגעון. אבל הוא תלוי בידיים של בורא עולם. לא מעניין אותו. סיפרתי כמה פעמים, דיברנו על מכבי, נמשיך עם מכבי. בעזרת השם. לא יאומן, דיברנו על מכבי. ישבתי בקופת חולים מכבי כאן ברבי עקיבא. חדש. ישבתי במזכירות שם, לחכות להיכנס שם יושבים לידי, שתי נשים צדקניות. ואני לידם ככה בצד, אחת אומרת לחברה שלה, את באה לקבל צילום? קולונוסקופיה. אישור? ממכבי? אמרת לו, כן, גם אני, שתיהן. אומרת האחת הראשונה שיושבת, אני, יש לי פרוטקציה. פרוטקציה. במכבי, יש שם איזה קרובת משפחה שלי שעובדת שמה, שולחים למייל והיא מסדרת לי צ'יק צ'ק. הידה אומרת לה, גם לי יש פרוטקציה. אומרת לה, מי? אומרת בורא עולם. אומרת לה, בסדר. מספר 306, היא נכנסת הראשונה עם הפרוטקציה. נכנסת, תקופת קומה, התקבל מיד. יש לה קרובה. יש אצל הפקידה, תרשמי מייל לסיוון, תגידי, בדודה שלה פה, אני צריכה קולונוסקופיה. היא אומרת לה, זה לא יעזור, כי זה דברים, לא יודע. תרשמי. היא רושמת, סיוון, זה וזה, בדודה שלך פה, אישור. חוזר מייל אחרי שנייה, אני לא יכולה לעזור, זה דברים שלא קשורים אליי, זה מחלקה אחרת, תגידי לה, דרישת שלום. מה? גברת, קחי, יצלצלו אלייך עוד חודשיים, 3, יש טוב. יוצאת החוצה עצבנית, אומרת לה היא, שמדינה זאת, אפילו בדודה לא עוזרת. פרוטקציה. נכנסה השנייה, מספר 307. אני מחכה לראות מה יהיה. ישבה אצל הפקידה, אמרתי, אני חייב לשמוע מה יהיה. התפלחתי פנימה, ישבתי מאחור, אמרו לי, אדוני, חכה לתור שלך. אמרתי לה, זה התור שלי, אני איתה, זה קרובת משפחה שלי. היא מסתכלת, אמרת, אני לא קרובה שלו. אמרת לה, שקט, את לא מכירה אותי, אגיד לך אחרי זה, זה מדרך האבא. אני אומרת, אני חייב לשמוע. לא יכול להתאפק. אתם לא תאמינו. היא אמרת לפקידה, שלום לך, מה שלומך? אני צריכה קולונוסקופיה. כן, יש תור. אמרת לה, רגע. תרשמי במייל שאני דיברתי עם בורא עולם הבוקר, והוא הבטיח לי, רפאני השם וירפא. אני מסתכלת עליה, אמרת לה, הלו. מה נהיה? היא אמרת לה, מה? היה כאן מישהי לפני כן? אמרה שיש לה קרובת משפחה, נכון?
בסדר, זה קרובת משפחה, עובדת פה. אמרתי לו, זה קרוב שלי, בורא עולם, מה אכפת לך? כתבת לה מייל, תביאי לי מייל, מה יש? אמרתי לה, גברת, לא כותבים כאלה דברים, לא הבנתי. מפריע לך לכתוב? מה, לא הבנתי, מה? תכתבי, אני מבקשת ממך טובה, מה אכפת לך? היא כותבת שמה, עם סמייל, כזה חיוך. האישה מבקשת להגיד שהיא דיברה עם בורא עולם. תהיו בריאים. זה... שם, למכבי למאשרים, האישור, מחלקת אישורים. בוא לה, טוב. תצאי, התור רגיל, עוד כמה חודשים, יהיה בסדר. רגע, היא אומרת לה, קיבלה מייל חזרה. המייל הגיע לאחת שמה, שחזרה מסמינר של ערכים לפני כמה שבועות, היא באורות. אורות. פתאום היא רואה אישה אומרת, דיברתי עם בורא עולם. אומרת, וואו, איזה אנשים, זה הפרוטקציה שלה. התרגשה, ניגשה, עוזרת לסמנכ"ל תפעולי שמה, אומרת לו, תשמע, אני עובדת פה כבר למעלה מ6 שנים, אף פעם לא ביקשתי לקרובים שלי. יש אחת, אני רוצה שתעזור לה. אמרה לה, בשבילך? בבקשה, מה צריך? טק, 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 תנו לה שבוע הבא, מיד, סידרו לה תור. היא אומרת לה, גברת, זה עובד? שבוע הבא? היא אומרת לה, כן, אני חוזרת עליו עכשיו להתפלל, להגיד לו תודה. יצאה החוצה, ההוא עצבני, פרוטקציה, בדודה שלו. אבל היא הייתה תלויה בבורא עולם. לכתך אחריי במדבר. פסח. זה החג הגדול והקדוש הזה. נשים צדקניות צריכים להבין. החג הזה צריך לקחת את כולנו לאמונה תמימה, שבורא עולם מנהל את העולם בכל דבר. אתם חייבות לשמוע סיפור. לא סיפרנו עוד סיפור היום, אז תשמעו סיפור. איך אני נראה עכשיו? הרב שליטה. זה מדהים, מדהים. איך אני נראה עכשיו? צדיק. חליפה. רב, נורמלי, לא? אני לא יכול לבוא עם גופייה. זה ספורטן. רב. צריך כבוד. תשמעו מה שקרה לי. אתם לא תאמינו. מזמינים אותי לדבר בסמינר בירושלים שנקרא סמינר קוק. הוא נמצא בכניסה לירושלים, מי שמכירה. סמינר. אני בא לדבר שמה. עכשיו, בגלל שיש לי רכב, פעם לא היה לי רכב, הייתי באוטובוסים. היום, בורא עולם זיכה אותי באיזה בימבה קטנה, אז אני קבוע שם את הכובע והחליפה בתוך הרכב, ותמיד עם שיחות, יוצא, נכנס, לובש מוריד. כבר לא שם את זה מהבית. לא יודע מה קרה לי, אותו יום עמד את זה הביתה. לא זוכר מה היה. שכחתי. תליתי בבית, אני יורד לשיחה בירושלים בלי הכובע וחליפה. אני רגיל שזה באוטו. תלוי. נוסע לירושלים, שמח וטוב לב, מגיע שיחה מורות. ציבור, חשוב, לא נעים, זה לא עכשיו. אני יוצא מהאוטו, ואני פה בחור תקצעי. אוי, הרמקולים פה. אוי. איך זה? קרה משהו? לא קרה כלום. יש פה מערכת רמקולים. מוריד את החליפה? רציתי להראות לכם, לא רציתי אחרי זה נזכרתי שני. בלי חליפה אני נראה איזה ילד צעיר, מגיע עכשיו מאיזה הליכה, לא נעים. איך אני עולה עכשיו לדבר ככה? חבר'ה, זה באמת, אתם לא מבינים, זה תדמית, זה לא יפה, זה לא רע, זה רב. אני מצלצל לאחרית, אני אומר, תקשיבי. אני חייב התרמה לכובע וחליפה. הזמנתם רב, אבל אין לו כסף. אמרתי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, לא, אני צוחק, יש לי כסף ברוך השם, אבל חליפה נשארה בבני ברק. תעשי לי טובה, תקדימי להם שהרב שכח שלא יצחקו עליי. לא שאכפת לי, יצחקו, אבל מי שתצחק אני מחזיר. תגידי להם, לא יפה, שתקדימי אותי. אמרתי לי, הרב זאיד, עזוב, תגיד אתה.
עזוב אותי, לא. טוב, מה אני אעשה? לא נעים. אני נכנס, אני עולה. כולם מסתכלות. איזה בחורצ'יק צעיר עם חליפה, הגיע, מי זה הרב זעית? מה זה? ערב טוב ומבורך. הווה דן את כל האדם בכף זכות. תלמדו זכות. אני נראה ככה, אבל אין מה לעשות. אני רגיל לשים את זה בבית. שכחתי את זה. חבר'ה, תלמדו זכות. אוקיי, סליחה, זה לא יפה, לא נעים, רב. נגמר, התחלתי שיחה. אנשים מגיעים באמצע. עכשיו יש כאלה שמגיעים באמצע, הם לא מכירים את העסק. הם ישר. בואי נע, רב הזה, לא יאומן. באה אליי בסוף השיחה אישה יקרה, ואומרת לי, כבוד הרב זעית, בזכותך עשיתי שלום בית. מה קרה? מה יש? היא אומרת לי, הרב, אתה לא מאמין. אתה לא מאמין. באתי כאן לשיחה, רבתי עם בעלי. הלך לאיזה מקום, אני אמרתי לו למה איחרת, וכעסתי עליו, והוא אומר לי, מה פתאום? תלמדי כתב זכות, אני בכלל... זוג יקר. היא אומרת לי, אני נכנסת לכאן, אני רואה אותך ככה עם חולצה. אני אומרת, מה זה? רגע. בוא נלמד כף זכות. לא יכול להיות שרב בסמינר קוק יביאו אותו וככה יעמוד. לא יכול להיות דבר כזה. בואי ננסה ללמד כף זכות. אמרתי, אולי שכח את החליפה שלו. אני דופקת לאישה לידי, אומרת לה, תגידי, מה הקטע של הרב הזה? בא לי ככה. היא אומרת לה, מה יש לך? הוא כבר אמר בתחילת השיחה שהוא שכח, מסכן, לא נעים. אומרת, חשבתי על זה עכשיו. הורידה דמעה ואמרה, גם על בעלי אני אדון לכף זכות. זה לא סתם. חזרה הביתה, אמרה לבעלה, אני מבקשת סליחה, הלכת, כעסתי, בטח היית באיזה מקום זה וזה, אמרה לה, כן. היא אומרת הרב זעית, בזכות זה שבאת ככה, השלמתי עם בעלי. מה למדתי מזה? מה למדתי מזה? לבוא כל פעם ככה, למדתי מזה, לכתך אחריי במדבר, אין דבר אצל בורא עולם שלא מדוקדק. בורא עולם מנהל את העולם זך וישר, ואם הוא נותן לך איזה דבר, שחס ושלום, אתה נפגע, לא נעים לך, בזיונות, זה לא סתם. זה בא כדי שתעשה שלום בית בין איש ואשתו. אין דבר בעולם סתם. תבין בתלות הזאת שנקראת בורא עולם, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. אם אתה מאמין בזה, אתה רואה את השפע, אתה רואה איזה יופי. אבל רק אמונה. זה חג הפסח. זה חג האמונה. ורק מהאמונה הזאת אפשר לצאת לקבלת תורה. בתלות בבורא עולם. תלות בבורא עולם. סיפרתי בכמה מקומות, שהייתי ביהוד, מסרתי שיחה, ישב מולי מישהו זקן, נראה בן 1000. מה זה זקן? אמרתי, אני חייב להגיד לו שלום. התכופפתי, אמרתי לו, שלום ידידי. אמר, אני לא שומע. אמרתי לו, בסדר, לא נורא. בריא, ברוך השם, בן כמה אתה? אני צועק לו באוזן, בן כמה אתה? הוא אומר לי, 87. 87, תאריך ימים ושנים. אומר לי, הרב, אתה לא דואג לי. אני כבר לבד. סדר לי שידוך. סדר לי שידוך. הוא אומר, אני מאמין, הקדוש ברוך הוא ייתן לי. מה? אמרתי לו, בטח. הוא אומר לי, אבל אני לא רוצה שידוך צעירה, רב. אל תביא לי בת 70, 80, ילדה קטנה, מה? תביא 100, בנויה לחיים. הביא לי מספר טלפון של הבן שלו, כי הוא לא שומע.
עכשיו אני צריך לחפש לו 90 ומעלה, לא שומעת. או איזה חיסר, צריכים לראות, אני יודע מה. והוא כפוף, אחר כך תחפש. שמתי את הפתק בכיס ואמרתי, בסדר, אני אחפש. הלכתי משם, בירכתי אותו, אני יוצא החוצה. הלכתי למסור שיחה בבאר יעקב. אני יוצא מהשיחה, אישה אחת עם הליכון, צדיקה, כפופה. הרב, שיחה יפה! אמרתי, שתהי בריאה, תודה רבה, איזה סיפורים! אמרתי, תהי בריאה. אמרתי, לא שומעת. אמרתי, תהי בריאה. אומן. ובת כמה? היא אומרת, אני 92. אבל הרב, אני בבית לבד כל היום. אמרתי לה, למה לבד יש לי מישהו? צלצלתי לבן שלה הוא עוד שומע, גם הוא כבר בן איזה 80. אני עושה לו, יש לי שידוך. מה, למי? לי, לבן שלי, לנכד או לאבא? אמרתי לו, לאבא מותק. הוא אומר, מה, ברצינות, הרב מדבר רציני? אמרתי, כן, המקסימה, ילדה בסמינר, יש לי את כל הפרטים, את כל ההורים שלה כבר לא משלמים כי הם בקבר, אבל תשמע, הם ישמחו מאוד, ואל תשאל. נו, מה? קח טלפון, מה אכפת לך? תבדוק. הלך בדק, אתם לא תאמינו. הבן אדם אומר לי, הרב זעית, הם נפגשו. היה לה ספקות, היא צלצלה לשאול, אתה מחנכת, כדאי, לא כדאי, זה לא... סגרו וורט. עכשיו, הוא לא קנה לה ש"ס, כי יש לה. היא לא קנתה לו, יש לו ש"ס, קנתה לו כיסא גלגלים. הוא קנה לה שיניים תותבות, איזה מתנות שלה, אתם לא מכירות של הגיל. לא יאומן. סגרו, מבסוטים. גם יש שלום בית, הוא לא שומע, היא לא שומעת, שניהם ביחד הולכים. לא יאומן. לכתך אחריי במדבר אמונה פשוטה. נשים צדקניות, זה החג הגדול והקדוש שבא אלינו לקראתנו לשלום. צריך להגביר את האמונה בבית, והגעת לבנך, ליל הסדר, הזמן הקרוב שבא עלינו לטובה, לחנך את הילדים, לחנך את הבית. כל מה שעשה בורא עולם בכל 10 המכות. כבודו מלא עולם. להראות אמונה, להראות שבורא עולם מנהל את העולם, וכך צריכים לחיות. ואם חיים ככה, נושמים ככה, רואים ישועות וברכות. אני רוצה לסיים בוורט אדיר של הרב מבריסק, וזה גם תפילה. לכל האנשים הצדקניות שמוצאי שבת הזה, כולם עסוקות כבר בניקיון של החדר ילדים, חדר שינה, יש כאלה הגיעו למקרר, אבל אתם צדיקות, כל אחת ואחת מכם יש לה 2 עוזרות, אז אתם לא צריכים את הדברים האלה, אתם צדיקות. כאן באו ציפור... יש בנוסח וורט אדיר של הרב מבריסק. בורא עולם עושה המון קידוש שם שמיים, יציאת מצרים, כל יום בזמננו. אתה רואה פתאום סופה, אתה רואה פתאום איזה. בורא עולם עושה המון קידוש שם שמיים. אבל אפשר לקדש שם שמיים בשתי אופנים. בורא עולם מתגלה ותקלה ותיראה מלכותך. בורא עולם מגלה את מלכותו בשתי אופנים. או באסונות לא עלינו, שכולם עומדים אומרים יום, בגיל כזה, אוי גוואלד, לא פשוט, ומתגלה כבוד שמיים. או בשמחות. אחרי 20 שנה, ילדה תאומים, כבוד השם. וכו'. יש 2 מהלכים. משרתיו שואלים זה לזה, איה מקום כבודו. מה זה המקום? מאיפה הקדוש ברוך הוא מגלה כבוד שמיים? מצער או משמחה? איה מקום כבודו. מה הם עונים? לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד השם ממקומו. בורא עולם מחליט מה הוא רוצה.
או מכאן או מכאן. זה מקום של בורא עולם. כבוד השם. או מכאן או מכאן. אז מה עושים? ממשיכים ואומרים בקדושה, ממקומו הוא יפן ברחמים. אנחנו מבקשים שתגלה כבוד שמיים בחלק של רחמים, של שמחה. ויכון עם המייחדים שמו. בכל דבר יש גילוי השם. אבל אומר הרב מבריסק, אנחנו מבקשים שגילוי השם יהיה ברחמים. ויכון עם המייחדים שמו. לכן אנחנו מבקשים מבורא עולם, בשעה הגדולה הזאת, שעם ישראל, אוטוטו חודש ניסן, בניסן יגאלו ובניסן עתידים להיגאל. נשים צדקניות שיושבות פה, הולכות מפה מהיום, לעבוד קשה, לנקות את הבית, לקנות מוצרים, ותגלה ותראה מלכותו כדי שליל יציאת מצרים יהיה כבוד השם, אבל שזה יעבור ברחמים, שנעבור את השלבים האלה, ברחמים, ויכון עם המייחדים שמו. נזכה בעזרת השם, שאם נבין את הרעיון של לכתך אחריי במדבר, נבין את הרעיון שכל אחת ואחת תלך עם אמונה פשוטה, עם שמחה בדרך, עם אמונה בידיים של בורא עולם, ממקומו הוא יפן ברחמים, ויכון עם המייחדים שמו. הוא ייתן לנו בעזרת השם בחודש ניסן, גילוי כבוד השם, ברחמים, ברחמים, לעם שמייחדים שמו, שעושים למענו, אמן ואמן.